השנייה. ההרצאה הראשונה תהיה של אילנה רן, שזה מחקר יחד עם עדי בולט, שלא יכלה להגיע כי היא לומדת. אילנה רן היא עמיתת מחקר בפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון, ובעצם תציג הרצאה שעוסקת בנקודה שהיא כואבת לרבים מאיתנו, זה הנושא של קורסים מתמטיים, ואיך אנחנו בעצם מטמיעים את הידע, ואיך אנחנו משברים את הידע, ואיך אנחנו מצליחים, ובעצם נותנת לך את הבמה. אנחנו עושה 20 דקות כל הרצאה ואת השאלות בסוף. אז אם יש לכם שאלות, פשוט תכתבו לכם בצד וננהל את הכל בסוף, כדי שלכולם יהיה את הזמן לדבר גם לאחרונה. אוקיי. אז היי, בוקר טוב, כיף להיות פה. כיף שאתם אחרי קפה, אתם עדיין אופטימיים, ויש לכם סבלנות והחדר מלא, וזה מגניב. אז אני אילנה, אני מציגה את העבודה של עדי ושלי. אז כאמור, אני עמיתת מחקר בפקולטה לחינוך, ועדי היא דוקטור למתמטיקה ומרצה בפקולטה למתמטיקה בטכניון, ובעצם עדי ואני, יש לנו פרויקט ארוך משותף ביחד, שמנסה להסתכל בעצם מה קורה בקורסים מתמטיים מרובי משתתפים ולבחון את הדברים שם בצורה קצת יותר שיטתית וקצת יותר מדעית. ומה שעדי לומדת מהעבודה שלנו ביחד על קורסים שלה ואחרים, היא גם מטמיעה הלאה בעוד קורסים בפקולטה אצלה. וכאמור, היא מאוד רצתה להיות פה, אבל יש אנשים שגם צריכים ללמד, אז היא לא יכלה. טוב. בואו אני אספר לכם קצת. לא שומעים, אני אשתדל, אבל יש איזה מיקרופון, משהו? או ש... קודם לא סידר לך מיקרופון? זה מקליט, זה לא מגביר. טוב, אני אשתדל ממש, בסדר? בכל מקרה, כמו שכולנו יודעים, למידה פעילה זה טוב. נכון, יש המון רפרנסים, החלטתי לחסוך מכם את זה, כי אין לנו הרבה זמן, אבל כולנו רוצים שסטודנטים יעבדו, שהם יישארו מחוברים לקורס לאורך הסמסטר וכל זה. מה שאנחנו עוד יודעים, אפשר לסגור את הדלת? פליז, תודה. מה שאנחנו עוד יודעים זה שקשה לתפעל את הדבר הזה בקורסים של 300, 400, 500 איש, וזה האתגר שאנחנו מתמודדים איתו הרבה פעמים בטכניון. ובעצם אני פה לספר לכם קצת, כאמור זה פרויקט ארוך ומתגלגל, אני פה לספר לכם על סנאפשוט קטן מתוכו, דברים קודמים הוצגו בשנים קודמות, ואני פה לספר לכם איך קצת השתמשנו בדאטה מהמודל כדי לנסות לנבא מה קורה בסוף הסמסטר כדי לטפל בנושאים של בעצם נשירה והצלחה. אז בעצם אנחנו לא בא לטפל, אנחנו בעיקר בלזהות, אוקיי? אבל אני קצת יעבור איתכם. אז אנחנו יודעים שאדטק זה טוב, נכון? יש פה שתי הנחות. אפשר להשתמש בזה לכל מיני דברים, לעשות התאמה אישית, לעשות איזושהי תפירה, אבל אני פה כדי לספר לכם בעיקר על החלק של הדאטה שסטודנטים משאירים אחריהם במערכות השונות. אני לא יודעת לכמה מכם יצא קצת לנבור במערכות האלה, אבל זה לא כל כך כיף, אוקיי? כאילו זה כן כיף. אבל זה לא מאוד אינטואיטיבי, אוקיי? לא יודעת כמה יצא לכם להסתכל על קבצים גדולים של יומני מעקב מהמודל, שמייצרים כאילו עשרות אלפי שורות עם שדות לא ברורים ושמות טורים שקשה לפענח. ובעצם האתגר שלנו היה לראות האם ואיך אפשר בכל זאת לקחת את הדאטה הזה ולחלץ ממנו איזשהו משהו שאפשר להשתמש בו, כי בכל זאת זה דאטה אמיתי, זה דאטה של סטודנטים, זה דאטה שנוצר מתהליכי למידה שקורים בשטח, ואנחנו רוצים למנף את זה. אוקיי, עכשיו אני אספר לכם על עוד משהו, על התחום של פתרון הבעיות. בגלל שהדומיין שאנחנו מתעסקים בו זה חינוך מתמטי או מתמטיקה, ואיך לומדים את זה או איך מלמדים את זה, אנחנו גם מגיעים מהספרות של בעצם איך סטודנטים לומדים או איך אנשים לומדים. וכשמציגים בעיות, אז יש פה כמה אסכולות שכדאי להתייחס אליהן, אוקיי? אז יש את האסכולה שאומרת ש... וואו. יש את האסכולה ש... לא יודעת אם לקחת את זה בתור מחמאה, אם אני נורא פופולרית או... כן. בכל מקרה, אז כשמדברים על פתרון בעיות, יש את האסכולה שאומרת, בוא ניתן קודם לסטודנטים לדפוק את הראש בקיר, לנסות לפתור, בלי לתת להם את הפתרון הקנוני, בלי לתת להם איזושהי דוגמה,
ואולי הם ייכשלו בהתחלה, יש, קוראים לזה נגיד productive failure לפעמים, או problem solving before instruction, יש לזה כל מיני שמות בספרות והתפלפלות, אבל הפרינציפ הוא קודם תנסו, אחרי זה נלמד אתכם, ואז החומר יישב יותר טוב בראש. מהצד השני, יש את האלה שאומרים, רגע, איך אני אמורה לפתור אם אני לא יודעת? תראי לי קודם, כאילו, מה הולך פה, ומזה אני אשכפל. אז לעבוד עם worked examples. אז יש פה כמה אסכולות, ואנחנו עבדנו, זה בעיקר המוקד של הטוק היום, ושל מה שעשינו. אז יש את כל הנושא של פתרון בעיות. זה דבר אחד. בנוסף, יש את כל הקטע הזה של לתת פידבק. פידבק גם על פתרון בעיות, פידבק גם על תהליכים תוך כדי, והאופטימלי, זה שפידבק יהיה מעצב. זאת אומרת, לא רק בסוף הקורס, כשזה כבר לא רלוונטי, אלא תוך כדי, במנות קטנות, just in time, ובצורה שבעצם תומכת באופטימיזציה של תהליכי למידה. עכשיו, כל זה טוב ויפה, נכון? אבל יש לנו קורס של 300, 400, 500 איש, צוות של לא 300, 400, 500 איש, וצריך איכשהו לתפעל את הסיטואציה. אז מה שעשינו פה, זה לנסות להתמודד עם המורכבות הזאת, שכאמור, כאילו, אולי התוקף הפנימי של כל מה שאני הולכת להראות לכם, קשה לדבר על סיבתיות, נכון? זה דאטה שהוא, הכל נצפה. אבל מה שכן נחמד זה שהדאטה הוא אמיתי, אוקיי? הדאטה האמיתי, הדאטה נאסף בשדה, הדאטה הוא של סטודנטים אמיתיים, אז אולי אנחנו לא יכולים להסיק בין A ל-B, ש-A בוודאות גרם ל-B, אבל אנחנו כן יכולים לראות איך דברים משתנים ביחד, או תורמים לשונות מוסברת. וזה מה שאני אראה לכם עכשיו. זה שאלות מחקר שלנו היו, איך סטודנטים משתמשים ברכיבי פתרון בעיות שזמינים להם בקורס, ובאיזה אופן העקבות הדיגיטליים של הקורס יכולים לנבא לנו גם את ההחלטה של סטודנטים לגשת או לא לגשת לבחינה, וההצלחה שלהם בסוף הקורס. מה שאנחנו מנסים לטפל בו זה קודם כל לנסות לראות האם אפשר לחלץ משמעות מדאטה שהוא מה שנקרא ambient data, trace data, דאטה שנוצר במערכת תוך כדי שימוש אותנטי של סטודנטים, ולראות האם הדאטה הזה, א', אם אפשר בכלל להתעסק איתו, ב', האם הוא יכול לעזור לנו לנבא או להבין מי בסכנת נשירה, אני אתן לכם ספוילר, ככה, ומי יותר סביר שיקבל ציון יותר גבוה בסיום הקורס. מה עוד רציתי? הייתה פה שאלה, מה היה הפורמט של הקורס? הקורס היה מה שנקרא מסורתי, זאת אומרת, כיתה, סטודנטים, כמו עכשיו, נכון? למרות שאני לא מורה ואתם לא סטודנטים, אבל תרגולים רגילים וחומר שרץ במודל במקביל, להגשות, לתרגולים, לבחנים וכו'. אז כן היו רכיבים דיגיטליים, אחרת לא היו לנו עקבות, אבל ההוראה נעשתה בפרונטלי. אז זהו. זה ספוילר ללימיטיישן, סבבה? אז צר לי. בכל מקרה, אנחנו מדברים על קורס אלגברה גדול, 350 איש, הציון בקורס תלוי בין 80% ל-100%, תלוי אם סטודנטים בחרו לממש את הרכיב של בחרו או יכלו לממש את הרכיב של המגן. היו כל מיני רכיבים, עכשיו אני טיפה להתעכב על זה, אבל שוב, עדי המומחית פה, כי היא תפעלה את זה, והיא כתבה את זה, והיא בדקה את זה וכל זה. היה פרויקט ממוחשב פעם בסמסטר שהיה מאוד נחמד, שנתן לסטודנטים הזדמנות להתנסות עם דברים יותר מעשיים. זה נעשה בקבוצות, בכיתה, ופה הסתכלנו על השתתף, לא השתתף, אין לנו עקבות דיגיטליים מזה. היה בוחן ממוחשב, עכשיו פה זה מה נקרא מתכונת כבוד. זאת אומרת, לא היה איזה סופרוויז'ן על נושא של העתקות, אבל אמרנו, הם אמרו, הצוות של הקורס אמר להם, בחיית, כאילו, זה לא תמיד עבד. היו גיליונות ממוחשבים, שפה כן היה איזשהו רכיב שהוא יותר משמר דאטה שיש לו איזשהו תוכן. היו שיעורי בית רגילים, זאת אומרת דברים שסטודנטים פתרו, סרקו והגישו דרך המודל וקיבלו בדיקה נקודתית, מדגמית. ומה שאנחנו בעיקר התמקדנו פה בפרויקט הספציפי הזה, זה הקבצים שהיו זמינים להם לתרגולים. אוקיי? עכשיו, הקבצים היו זמינים בשני פורמטים. הייתה אפשרות לבחון את העבודה שלהם, או בעצם שוב, העבודה שלהם, לא נכנסתי לאיזשהו ניתוח תוכן של ממש העבודה עם המשוואות והפיתוחים וכל זה,
אלא נשארנו ברמה שהיא מאוד low level, כי זה מה שמתאפשר לנו כרגע, של האם הורידו משאבי קורס לפני התרגול שלא כללו פתרונות, ואז איזושהי אופרציונליזציה ל-problem solving before instruction, כי ה-instruction טרם קרה, הוא קורה בתרגול, האם הם ניסו לפתור בעצמם, והיה עוד קובץ של אותו תרגול עם אותם בעיות, לבריאות, שהיה זמין בסוף התרגול וכלל פתרונות. אז יש לנו פה איזה מין פרי ופוסט, עם אפשרות של סטודנטים לבחור האם לגשת ככה, האם לגשת ככה, כמה, מתי וכל זה. אוקיי, אוקיי, זה אני אעבור איתכם זריז, למרות שקצת סיפרתי לכם. כמה קליקים פה וכמה קליקים שם וכל הדברים האלה שכימתנו, כאמור, הניתוח הוא די low level, הוא לא נכנס לעומק של התכנים. היה גם סקר סביעות רצון, הסתכלנו על ציונים בכל מיני רכיבים, ובסוף בנינו מודלים מנבאים כדי לראות מה קורה. אוקיי, את זה אמרתי. אז מה יצא? זה מספר הקליקים של סטודנטים בסך כל השבועות, סכמנו פר שבוע, כמה הם ניגשו לכל סוג של משאב. זאת אומרת, התרגילים ללא פתרון הבעיות והתרגילים עם הפתרון, לאורך השבועות. עכשיו, מאוד התפלנו לראות שיש פה איזושהי תבנית שעושה לנו היגיון. כי בעצם יש פה היטמפ, נכון? אז ירוק זה הרבה, אדום זה מעט. ורואים איזו אופטימיות בשבועות הראשונים של הסמסטר. כאילו, אם יש לנו 350 סטודנטים, זה אומר שבממוצע כל סטודנט בשבוע הראשון נכנס 3 פעמים, אני לא יודעת אם זה להוריד, וזה אחת המגבלות, אני לא יודעת אם זה להוריד או לפתור ממש או להסתכל, אני לא יודעת למה היה נחוץ להיכנס יותר מפעם אחת ולהוריד קובץ, אבל עובדה שזה היה המצב. אז הם קודם כל ניסו בעצמם כדי לראות מה הולך, והם גם עבדו עם הפתרון, וזה החזיק בערך שבועיים. בשבוע השלישי אנחנו רואים שיפט מאוד חד, לכיוון העבודה עם הדוגמאות ופחות לניסיון לפתור בעיות לפני. 351 זה כמעט בדיוק 352, אז זה די מקביל, בוא נוריד את הקובץ כדי בשביל המצפון כאילו, ואז נראה מה המתרגל עושה בכיתה. ומה שעוד שמנו לב אליו זה שקורה פה איזשהו משהו, זה לא הולך לי, קורה פה איזשהו משהו בשבוע 9. איזושהי צניחה דרמטית. מה שגילינו אחרי התחקור קל זה שבעצם באותו שבוע בקורסים אחרים היה איזשהו עומס הגשות, וזה אתגר אותם בקורס הנוכחי והביא לתבנית, ולקראת הסוף אני כאילו כנראה שהמצב קשה. אבל אני חושבת שהאטרקציה פה זה להבין ש זה כן עושה שכל, כאילו זה לא רק קובץ אינסופי של הרבה שורות של קליקים שהם לא משמעותיים. את כל זה אמרתי, אז יופי. עכשיו, מה עוד עשינו? הרצנו 2 מודלים של רגרסיה, אחד כדי להסביר את הבחירה לגשת למבחן, ואחד כדי להסביר את הציון הסופי במבחן, ולראות כאילו האם כל העבודה עם הרכיבים הדיגיטליים בקורס, איכשהו תורמת לשונות של ההחלטה של סטודנטים לגשת או להצלחה שלהם בסוף הקורס. אז עקרונית, האחוז שונות מוסברת הוא לא מאוד גבוה, אנחנו לא מצליחים להגיע ל-20%. אתם לא רואים? לא, תגידו. אוקיי. בקיצור, מה שקורה פה, חילקנו את זה לכמה קטגוריות. יש פה פעילות במודל, סבבה? עם כל הפרמטרים שהסתכלנו עליהם. יש פה סוגים שונים של הערכות מעצבות, זאת אומרת, הערכות שיש עליהן איזשהו פידבק, אין לי, סורי, פעם באה, פידבק מיידי, כזה, פידבק של תשובות, פידבק של נכון, לא נכון, תנסה שוב וכאלה. יש פה פרוקסי למוטיבציה, שזה האם הם בחרו להשתתף בפרויקט או לא בחרו להשתתף בפרויקט, זה היה פרויקט רשות על חומר מחוץ לתוכנית הלימודים, כלומר העשרה. פה זה אחוז שונות המוסברת, 4 ריבוע, 16.5 להחלטה לגשת לבחינה. ו-18.7 על הציון הסופי בבחינה, ומספר המקרים, אז פה יש כמעט את כולם, פה ירדו לנו קצת חבר'ה, כי מי שלא ניגש לבחינה, אין לו ציון בבחינה. ומה שראינו זה שמספר הכניסות שלהם לתרגילים בלי פתרונות, מסביר שונות בהחלטה האם לגשת למבחן או לא. זאת אומרת, יש איזשהו משהו, שוב,
אין אפשרות לדבר על סיבתיות, יש אפשרות רק לדבר על השתנות משותפת. אבל זה כן תורם להחלטה לגשת לבחינה. זה לא מסביר שונות בציון אבל. זאת אומרת, לא בהכרח מי שהחליט לגשת לבחינה כי הוא היה עם יותר מוטיבציה במהלך הסמסטר, גם יצליח יותר. זאת אומרת, יש פה איזה דיסקונקט, וראינו את זה גם בפרויקטים של המשך, שבעצם יכול להיות שכל מיני רכיבים דיגיטליים לאורך הסמסטר שעוזרים להם להישאר עם הקורס, עוזרים להם להגיע לסוף הסמסטר בתחושת מסוגלות קצת יותר גבוהה, אבל זה לא בהכרח מעיד על באיזה הצלחה הם יהיו, כמה הם יצליחו בסוף הקורס או לא. ראינו גם שהבחנים הממוחשבים תורמים להחלטה שלהם לגשת או לא לגשת לבחינה, זאת אומרת זה איזשהו משהו שוב עם פידבק מיידי ומשוב ודיגיטלי, מה שמסביר אבל את הציון שלהם, זאת אומרת את הביצועים בסוף, זה היה השיעורי בית הרגילים, אלה שבקושי נבדקו, כאילו נבדקו אבל מדגמית, כי כאמור זאת בדיקה ידנית והיא לוקחת הרבה זמן והקורס מאוד גדול, וגם הציון בבחינת אמצע הממוחשבת שלהם, אוקיי? אז זאת אומרת, זה מעניין שיש פה בעצם שני רכיבים מובחנים שמנבאים דברים אחרים. זה אמרנו? עכשיו קצת על מה הם חשבו. הסקר לא מאוד מייצג, כי מקורס של 300 ומשהו איש, לא כולם מילאו אותו. אבל מה שאנחנו כן רואים, כן, ואת זה הדגשתי ואני לא אתעכב על זה מעבר לזה, זה שהגיליונות הממוחשבים שכללו משוב וגם הקבצים של החומר במודל, שאין פה פירוט להאם נכנסתם ככה או ככה, אבל אנחנו ניקח את זה בתור איזושהי הכללה, הם כן הרגישו שעזרו להם בלמידה שלהם בקורס. אוקיי? אז זה מין אנקדוטה סמלית כזאת. זהו, כבר זמן לסיים. אז מה ראינו? ראינו קודם כל שיש פה איזושהי הבחנה, אוקיי? זה לא שזה הכל בלר כזה של שורות אינסופיות באקסל, אלא שכן אפשר להוציא מזה משהו. קווה ששנה הבאה אני אוכל לספר לכם משהו קצת יותר מעניין ולעומק. וגם ראינו בעצם את הניגוד הזה בין הצלחה בסוף הקורס להחלטה לגשת לבחינה. זה לא אותו דבר. אז מצד אחד זה כאילו לא יושב עם הספרות, מצד שני יש ספרות שמראה שמה שאנשים חושבים שעוזר להם ללמוד ומה שבתכלס משפר להם את הציון, זה לא תמיד אותו דבר. אז אולי אנחנו לא כזה רחוקים מהספרות. כאמור, מגבלות. ה-R-square שלנו לא גבוה, אוקיי? קשר זה יופי, אבל זה לא מאפשר לנו להסיק על סיבתיות מאיזשהו סוג. ונכנסנו כאמור לרמת ניתוח שהיא מאוד low-level, ולא איזשהו ניתוח תוכן או ניתוח תהליך, או ממש ניתוח של פתרון בעיות מתמטי. אני מקווה שנוכל בעתיד. ומה שאנחנו בעיקר רוצים, ופה באמת המשמעות היותר applied, זה להצליח לנבא בצורה מהימנה את החבר'ה שלא ניגשים למבחן בסוף הסמסטר, כי יש לזה קוסט גם משמעותי ברמת הסטודנט וגם ברמת המוסד, כי עבור כל סטודנט שרשום, עבור כל איקס סטודנטים מקצים משאבים, יש בודקים, יש מתרגלים, יש כיתות, וכל הפייפליין הזה, אם בסוף הם לא מסיימים, אז חבל, ואנחנו רוצים לטפל בזה. ואנחנו גם נשמח לצלול לתוך התוכן של המשאבים עצמם. אז זהו, תודה. אז אנחנו עוברים להרצאה השנייה של רוני פאר, מהנדס ומוביל טכנולוגיה בחברת סיסטמטיקס. הוא עובד עם, עם מרצים, עם סטודנטים גם ראיתי, נכון? כן. עם סטודנטים, מרצים, מרצות, מתמחים, מתמחות, בפרויקטים של שילוב טכנולוגיות חדשות בתחום הסימולציות. גם יש AI, אמרנו צריך להזכיר AI בכל מושב, לא היה לך AI עם דנה. יש גבול. לשנה הבאה שיהיה AI, והוא ידבר בעצם על שילוב PBL, נכון? כן. על PBL, ואני אתן לו את הבמה. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. שומעים אותי בסוף? מצוין. לא, כי בדרך כלל אין לי בעיה עם הכל, אז...
אוקיי. אז באמת, אז אני רוני מסיסטמטיק, ואני מדבר קצת על Project-Based Learning, מה זה אומר, מה המטרה של זה ולמה צריך את זה. עם דגש לעולם של STEM, כלומר למקומות שבהם לומדים מדע, טכנולוגיה, הנדסה, כן, כל העולמות האלה. כי שם אנחנו מדברים בעצם הרבה מאוד שילוב של תוכנה עם חומרה, עם הרבה מאוד דברים שבדרך כלל, ואני בתור בוגר של הטכניון, כאילו אחד הדברים שהכי חסר שם זה דווקא הנושא הזה של היישום של כל התיאוריה ושל כל, כל הדברים שלומדים בעולם אמיתי, אוקיי? רק בשביל העניין, אז אני יודע שאני לא אעמוד במגבלות הזמן, ולכן יש שם קוד QR שאם אתם רוצים להוריד את המצגת לעבור אליה אחר כך, אני אשמח, יש גם קצת מידע וכישורים, אז מי שזה מעניין אותו וחשוב לו יוכל לראות את זה. אוקיי, אז צריך לעבור לאן שוב. אוקיי, אז בגדול נדבר על מה זה למידה מבוסס פרויקטים או Project Based Learning, איך אנחנו מאפשרים את זה, איך מתחילים, וקצת דוגמאות מהעולם, גם מהארץ וגם מהעולם. אני אגיד רק שלדוגמאות בארץ, אני כן אפנה פה קצת את ג'ני, ג'ני גם מסיסטמטיקס והיא פה איתי היום, ואחרי יש לנו גם איזשהו ביטן כזה שם באזור של התערוכה, אז תוכלו להגיע ולשאול אם זה מעניין אתכם. השקפים שלי באנגלית, אוקיי? זה לא כדי שזה יהיה קשה או משהו אחר, אלא פשוט אנחנו מציגים את זה לא רק לעולמות האקדמיה, אלא גם לעולמות של תעשייה, ומצאנו שדווקא השימוש באנגלית הוא מאוד רוחבי, אוקיי? אז אני מצטער, זה גם נהיה לנו קצת טבעי כזה, לפעמים לשלב ולהרבב בין העברית לאנגלית, ונמשיך הלאה. בסדר? מה גם שאנחנו בתור נציגים של חברות אמריקאיות, אנחנו גם מציגים את זה ברחבי העולם. אוקיי? בגלל זה חלק מהדברים שאני אראה גם איך מיישמים את זה במקומות אחרים בעולם, ולמה זה טוב ולמה זה כדאי, ואיפה נמצאים שם. ואני מתחיל דווקא בציטוט, מה, דווקא זה טוב. זה היה טוב. אני מתחיל דווקא בציטוט יחסית ותיק משנת 94, שמדבר על נושא של למידה, ואיך זה כשאנחנו מגיעים לבית ספר, אנחנו בעצם מפסיקים תהליך של למידה, ומתחילים ללמד אותנו. בסדר? כלומר, בתור ילדים שאנחנו באים ולומדים משהו, אנחנו חווים את זה, אנחנו עוברים את זה, עושים את זה באיזשהו תהליך מאוד מאוד הדרגתי. וכשאנחנו מגיעים למוסד, אז התפקיד של המוסד זה להקנות כלים ולעשות את זה בצורה מאוד פדגוגית ומאוד מאוד מסודרת. ולפעמים התלמידים או האנשים שאנחנו מנסים ללמד אותם, הם מאבדים את החוויה הזאת של הלימוד, אוקיי? והתפקיד של Project Based Learning באיזשהו מקום זה לבוא ולהחזיר את זה או להקנות את זה בצורה שהיא קצת שונה מקחו את זה, תעשו את זה, תעשו את זה, כלומר, פחות בצורה מדורגת כזאת, אלא יותר בצורה שהיא חווייתית. אז ומה התעשייה חושבת? כמו שאמרתי, אנחנו מייצגים גם, אנחנו עובדים גם מול חברות בתעשייה וגם מול האקדמיה, והתעשייה בסופו של דבר בתור, נקרא לזה, הצרכן של בוגרי האוניברסיטאות, בוגרי המכללות וכן הלאה, היא חושבת על דברים בצורה שהיא מעניינים אותה, כן? כלומר, מה היא מצפה לקבל בעצם מסטודנטים ומבוגרים שמגיעים אליהם. ופה יש דוגמה של איזשהו סקר שנעשה בעולם של דווקא הנדסה ובקרה, ויש פה את הכיוונים השונים, כלומר, מה אנשים חושבים שכדאי שיהיה שם, ומה רמת החשיבות של זה בעמודה הראשונה, זה מה רמת החשיבות של זה ברמת התעשייה, ובעמודה השנייה, מה ברמת האקדמיה, אוקיי? ואני חושב שיש דברים שהם מאוד מסכימים לגביהם. בסדר? הנושא זה שימוש במודלים, והשימוש בטכנולוגיה או בתיאוריה לגבי עולמות מסוימים, הוא מאוד מאוד משקף ומאוד מראה את החשיבות של הנושא הזה. אבל אנחנו רואים שיש פער מאוד גדול בין הישימות או בין היישום ההנדסי או היישום התעשייתי לבין העולם האקדמי, בעיקר במקומות שבהם נתקלים בבעיות של העולם האמיתי. אוקיי? כלומר, נדבר על דברים שהם לא לינאריים, יוצא דופן, על אינטגרציה בין עולמות תוכן שונים וכן הלאה. שם יש בעצם ברמת האקדמיה, כאילו יש פחות דגש על זה או פחות חשיבות לזה, או יותר נכון עושים את זה בעיקר בתארים יותר מתקדמים, כלומר בשביל זה יש מסטרנטים ודוקטורנטים וכן הלאה. שם נותנים לזה את המקום הרלוונטי, אוקיי? אבל בתעשייה, מבחינתם, כל בגיר שמגיע צריך שיהיה לו לפחות חשיבה בכיוון הזה, או את היכולת לעשות את זה, אוקיי? ועוד דוגמה אחרת, מרמת חברות ספציפית ב-UK, כן? בבריטניה. כל מיני דברים שהם מחפשים ורוצים, אוקיי? אפשר לראות פה את כל המורכבויות האלה ודברים שאנחנו, עוד פעם, לא ניתקל בדבר כזה באקדמיה. אוקיי? או כמעט ולא ניתקל בזה, אוקיי? אולי פרויקטי גמר, כן? וגם שם כמעט בטעות, אוקיי? והסיבה שהתעשייה רוצה את זה, זה בגלל שבסופו של דבר שמפתחים מוצרים, מפתחים דברים תעשייתיים, כבר בפרקטיקה, ביישום של העולם הזה,
אנחנו עושים תמיד שילוב בין כמה עולמות תוכן שונים. ואם מדברים למשל על נושא הזה של, של אנרגיה מתחדשת, אז תראו את כל התעשיות שיש שם, ואת כל הדברים שצריכים להשתלב כדי לעשות דבר אחד כזה. אוקיי? כמה תעשיות יש פה? כלומר, זה לא רק אווירונאוטיקה או תעופה, זה לא רק מכני, לא רק חשמלי, לא רק תוכנה וכן הלאה, אלא הרבה מאוד עולמות תוכן שצריכים להשתלב ביחד. אוקיי? ומה זה אומר? זה אומר שגם המהנדסים או בוגרי האוניברסיטאות צריכים להגיע עם איזשהו ידע שהוא מאוד מאוד רוחבי. אוקיי? ובדרך כלל באקדמיה זה להפך, זה מכנס אותך מידע מאוד, מאוד רוחבי בשנים הראשונות של הלימודים, למשהו מאוד מאוד ספציפי, ככל שאתה מגיע לשנים המתקדמות יותר. בסדר? בסדר, הנה כמה דוגמאות של מערכות שהן רב-תחומיות. אוקיי? בשביל מסתכלים על מערכות, כמה מגמות בעולם הזה של הנדסה, יושבים מהנדסים, אז רובוטיקה, שילוב בין, שמענו אפילו בהרצאה של דוד פסיג על נושא הזה של Internet of Things, כן? אז איך אני מחבר את המערכות האלה? כמובן AI בכל מה שקשור לחיבור הזה וכל מה שקשור לאלקטריפיקציה או לחשמול של המערכות החדשות שלנו. אוקיי? וכמובן בעולם של רובוטיקה, תראו רובוט אחד פשוט, יחסית, תראו כמה עולמות תוכן שונים נמצאים שם. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שבעצם בתור בוגר של מגמת רובוטיקה, אני צריך ללמוד הרבה מאוד עולמות תוכן שונים, החל מעיבוד תמונה ושימוש בסנסורים ורכיבים וחוזק מכני וכן הלאה, וחלה בכל מיני חיישנים ואלגוריתמים ו-AI וכל מה שקשור לזה. אוקיי? אז איך אנחנו מקנים את זה? איך מאפשרים לעשות את זה? אוקיי? ואחד הדרכים שעושים את זה היום זה על ידי עבודה של צוותים. נכון? יש צוות שכל אחד מהצוות לוקח על עצמו איזשהו תפקיד בתוך הפרויקט הזה. אוקיי? אז מה זה בעצם Project Based Learning? אוקיי? אז ההגדרה שזה בגדול זה אומר שיש לנו גישה, אוקיי? לשלב בעצם בין הוראה לבין יישום של דוגמאות אמיתיות בשטח. אנחנו לומדים את החלק התיאורטי, אוקיי? ואחר כך מיישמים אותו הלכה למעשה באיזשהו פרויקט. אוקיי? כלומר, לא רק תיאוריה של נוסחאות ומתמטיקה וכל מה שקשור לזה, גם להביא את זה לרמת הפרקטיקה של לבוא ולתכנן משהו, להרכיב משהו, לחבר משהו, להיכשל בחלק מהדברים. לבחור איזשהו רכיב במערכת, למשל מנוע או משהו כזה, ולראות שהוא לא מתאים למה שאני באמת צריך. אוקיי, אז איך אני לומד מזה, מה אני מפיק מזה, ואיך אני משליך את זה הלאה. אוקיי? וכמובן, אנחנו מדברים על הנושא הזה של הקוריקולה, כן? של הסילבוס שאנחנו רוצים לבוא וללמוד, אז כמובן שיש פער, יש איזשהו דיסוננס בין הגדלת הרוחב, כלומר לבוא וללמוד כמה שיותר דברים, לבין העומק שאני רוצה להתבסס עליו, כי ככל שאני לומד יותר דברים, ככה אני אלמד אותם ברמה יותר רדודה, אוקיי? וכמובן שהיינו רוצים לבוא ולהיות באיזושהי נקודה נחמדה כזאת באמצע, שיש לי גם רוחב וגם עומק, אבל זה מאוד קשה להגיע לשם, למרות שאנחנו כולם מנסים להגיע לשם, כן? בסדר? כלומר, כולם מנסים לבוא ולהגיע לאותה נקודת אופטימום, אוקיי? והרעיון של Project Based Learning זה בעצם סוג של שילוב בין הדברים האלה. כלומר, זה מנסה לקרב אותנו למקום שבו אנחנו רוצים באמת להיות. אוקיי, אז קצת עלינו על סיסטמטיקס, בגדול אנחנו חברה מסחרית, בסדר? נציגים, כמו שאמרתי קודם, נציגים של חברות בארץ, ואנחנו עובדים מול התעשייה, מול כל החברות שאתם אולי יכולים לחשוב עליהן, שכל מי שחברה שעושה איזושהי אינובציה, חברות שעושות AI, חברות שעושות פיתוח של טילים ומערכות הגנה ועוד כל מיני דברים אחרים, ואנחנו עובדים גם מול האקדמיה. אוקיי? ואחת הסיבות שאנחנו עושים את זה כדי לבוא ומבחינתנו, אחד הרצונות שלנו, זה לנסות לקשר או לחבר בעצם בין הצרכים של התעשייה לבין מה שקורה באקדמיה, ולהפך. אוקיי? ולהפך. אוקיי? בסיסטמטיקס, אגב, יש לנו כמה קווי מוצר מרכזיים. יש לנו כל העולם שקשור לטיבם, שזה יותר תכנון מכני וחשמלי וכל מה שקשור לעולמות האלה, עם סולידוורקס וכן הלאה. עולם האלגוריתמיקה של יותר AI וכן הלאה, ועולמות גם של תלת ממד. סליחה, של הדפסות תלת ממד, בסדר? ומה זה מאפשר לנו לעשות בעצם? מה אנחנו רואים בתוך הדבר הזה? זה מאפשר לנו לקחת איזשהו פרויקט, איזושהי דוגמה כזאת, כמו רובוט, או כמו איזשהו רכיב אחר, איזשהו רחפן, או כל דבר אחר, ולנסות להראות איך בונים את הדברים האלה ביחד, ואיך מנגישים את זה, אוקיי? ואנחנו עובדים יחד עם הספקים שלנו, בסדר? אותם חברות, מסווקס, סולידוורקס וכן הלאה, כדי לבוא ולייצר את הדברים האלה. אנחנו רוצים לבוא ולייצר או להנגיש או לשתף בכלים וגם לשתף אותם עם כל הסביבות המתאימות כדי לבוא ולחבר בעצם בין העולם הסימולציה או בין העולם התיאורטי לבין העולם של חומרה. כלומר, איך מגשרים או איך מייצרים את השילוב הזה ואיך מאפשרים לתלמידים, סטודנטים, אפילו תלמידי תיכון לבוא ולהתחיל לעשות דברים כאלה בעצמם.
בסדר? ממש לבנות את הדברים, גם לחשוב על מה אני רוצה לעשות ואיך אני רוצה לעשות את זה, וגם להנגיש להם את כל החומרות האלה כדי שיהיה יותר קל לעשות את זה. אוקיי? ושוב, יש מגוון של חומרות שמבחינתכם זה סוג של out of the box כזה, שאני יכול פשוט לבוא ולחוץ לכפתור ולתמוך באיזושהי חומרה, חומרה כזאת ולעבוד איתה. יש לנו המון מקורות ידע, בסדר? המון מקורות של e-learning, כן, הרבה גם לגבי איך אני עובד עם כל אחד מהדברים האלה. דוגמאות מוכנות גם ללימוד וגם לתרגול, אוקיי? כאשר הרעיון הוא בעצם לבוא ולאפשר או להנגיש, אוקיי, וזה אחד, זה אחד מהאתרים שאנחנו מספקים אותם, זה להנגיש לסטודנטים בכל שלבי הלימוד השונים, כמו רפרנסים. בסדר? כלומר, לא רק פתרונות מוכנים, והנה, קח תריץ ותשתמש בזה, אלא גם, הנה דוגמה לפרויקט. אוקיי, תחשבו שיש עכשיו סטודנט שנמצא בשלבים יחסים קדמים של התואר שלו, והוא כבר למד את כל התיאוריה, ועכשיו אומר, איך אני מתחיל? אוקיי, אני לוקח את האלגברה שלמדתי, ומה אני עושה עם זה כדי לבוא ובסוף לגרום לאיזשהו רובוט להתקדם או לזוז ימין לשמאל וכן הלאה. אוקיי? אז יש גם דוגמאות של פרויקטים שהנה, קח פרויקט לדוגמה, קצת הנחיה בדרך לגבי מה אפשר לעשות, וגם פרויקטים מוכנים. כלומר, להוריד איזשהו קוד כזה מוכן עם כל המודלים וכל הקוד וכל מה שצריך כדי לבוא ולהריץ את זה ולהשתמש בזה ולראות איך זה עובד. אוקיי? כי הרבה פעמים זה כמו שאני למשל מלמד את הילד שלי, כן, איך לעשות איזה משהו בבית, כן, למשל איזושהי עבודה בעץ או משהו כזה, אז חלק מהזמן אני בא ואני מראה לו מה אני עושה, וחלק מהזמן אני אומר לו, הנה, קח, תנסה את זה עכשיו אתה. אוקיי? אז יש פה בדיוק את השילוב הזה בין, הנה, קח, תראה, אני אראה לך מה צריך לעשות, כמובן עם סרטונים וכל מה שקשור לזה, כן, עם מקורות של מודל וכל מה שקשור לזה, אבל גם קח ותנסה את זה בעצמך. אוקיי? ובוא נראה מה אתה עושה, ואפשר גם אפילו לקנות לזה ציונים. כלומר, להגיד, אוקיי, עשית את זה בצורה טובה, אוקיי? נגיד 80% מהמטרות הספקת לעשות אותם, תנסה עכשיו אולי טיפה יותר לייעל את זה, לעשות את זה בצורה יותר טובה, פחות וכן הלאה. אוקיי? כן, כן. אז יש אגב איזשהו, אפילו קורס שבנינו לא מזמן, אנחנו קוראים לו קורס למייקרים, שלבוא ולעשות איזשהו משהו ממש מאפס, אוקיי? שכל בתוך את החלק התוכנתי, את החלק החומרתי, עם הדפסה של חלקים, ממש לבוא ולעשות דברים בעצמך, אוקיי? עוד זאת, זה לא אומר שבעבודה האמיתית שלך תוכל לעשות את זה אולי ולהגיע, זה כי יש בסוף מורכבות הרבה יותר גדולה, אבל זה לאפשר לך להבין, או לנסות להבין לפחות את המורכבות שבתוך הפתרון הזה, ואיך אפשר לחבר את העולמות האלה ביחד, ומה נדרש כדי להבין בין הדברים. אוקיי? אוקיי? טוב, אוקיי? שוב, עוד כמה דוגמאות, ועכשיו נדבר קצת על... כמובן שגם אוניברסיטאות, אוקיי, ויש פה כמה... אוניברסיטאות שגם משתפות דבר כזה, כלומר לא רק מקבלות אלא גם נותנות בחזרה, אוקיי? ובקהילה הזאת של האקדמיה יש המון המון מוסדות מחקר ואוניברסיטאות ברחבי העולם שמבינות את הvalue הזה של project based learning ומספקות תכנים בעצמם ומעלות את זה לשם, משתפות את זה, ויש קהילה מאוד מאוד גדולה של שיתופים כאלה בין אחד בין אוניברסיטה אחת לאחרת, אוקיי? בין דוגמה של אחת האוניברסיטאות ואיך זה נמצא שם בעולם של קרנגי מלון, כן, או יותר עולם של בקרה וכן הלאה, אפשר לראות איך זה עובד. אוקיי? שוב, שילוב, הנה קצת דוגמאות של פרויקטים שאנשים יכולים, או סטודנטים יכולים לבצע. אגב, זה לא רק לסטודנטים, זה לכל אחד שרוצה, וכמו שאמרתי, גם תלמידי תיכון עושים את זה. למשל, לגרום לאיזשהו רובוט כזה לתנועע במשרד ולא יתקל במכשולים וכן הלאה. בסדר? תחשבו על זה ברמת היכולת שנדרשת כדי לעשות דבר כזה, זה שילוב של הרבה מאוד עולמות תוכן. אוקיי? ולפעמים כל מה שאני רוצה לעשות זה רק את הנושא הזה של האלגוריתמיקה של לימודות ממכשולים, ואני צריך את הפלטפורמה כדי לבוא ולתרגל את זה ולראות שאני באמת מצליח לעשות את זה כמו שצריך. ולפעמים אני רוצה לעשות דברים אחרים, אז אפשר גם לבחור במה המיקוד יהיה בתוך אותו פרויקט. אוקיי? אני רוצה לרוץ רגע קצת לדוגמאות של יישום של זה בעולם. אוקיי? אז כמה אוניברסיטאות, בסדר, גם בגרמניה, באירופה וכן הלאה, שוב, שילוב של project based learning. ומאחר ואין לנו יותר מדי זמן, אז עוד פעם יש קישור לכל אחד מהדברים האלה. זה דוגמה לפרויקט שבוצע באחת האוניברסיטאות, אוקיי? שסטודנטים משם אתם הגיעו בסוף והשתלבו בתוך חברה ששכרה אותם. בסדר? כלומר, מה שהם למדו ומה שהם יישמו ברמת הפרויקט האוניברסיטאי, אוקיי? הקנה להם את הכלים, וזה היה שיתוף פעולה יחד עם כמה חברות יצרניות ספציפית בעולם של הרכב. הגיעו מהנדסים מהחברות, עבדו יחד עם הסטודנטים, ליוו אותם, בסדר, הנחו אותם, היו איתם בתוך התהליך הזה, לא אמרו להם תעשו ככה וככה וככה, אלא היו חלק מצוות הנחיה וניווט של הפרויקטים האלה. ובסופו של דבר, סטודנטים, מה שהם למדו שם היה כל כך
בעל ערך, שהם אחר כך המשיכו ולקחו את זה איתם לחברות התעשיות שאליהם הם השתלבו. אוקיי? ובאיזשהו מקום זה הרעיון. כלומר, הרעיון הוא לאפשר את הדבר הזה, כלומר, כן לבוא ולהיקשל ולעשות הרבה מאוד דברים, ואין יותר מדי לחץ של, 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 של זמן וכסף ודברים אחרים, אבל אני לומד, אני מבין מה צריך לעשות, אני מבין את האינטראקציה של כל האנשים גם בתוך הפרויקטים האלה, ובסוף כשאני מגיע למקום שבו אני אעבוד, אז אני אוכל לעשות את זה בצורה, בצורה טובה. אוקיי? ודוגמה האחרונה זה כן עוד פשוט איזשהו QR קוד, לשיחה מתוך הרצאה של אחת המרצות בקינגס קולג' בלונדון, שהיא סיפרה ממש על התהליך הזה של איך הם באו ושילבו נושא של Project Based Learning. הם פתחו מחדש אחרי כמה שנים שהפקולטה הייתה סגורה, פתחו מחדש פקולטה להנדסה בקינגס קולג', אוקיי? ובמשך שנתיים או שלוש התמיעו את כל הגישות האלה ועשו את זה בצורה שהיא קצת יותר רוחבי, כלומר פחות הנדסה מכנית או הנדסת אלקטרוניקה וכן הלאה, עשו את זה יותר רוחבי ברמה של הנדסה, והראו איך הם, ומספר את כל התהליך הזה של מה הם עברו ואיך הם עשו את זה, שיחה של חצי שעה מרתקת, אוקיי? לסיכום, אז כן, אז Project Based Learning זה באמת דבר שאני זוכר את עצמי בתור סטודנט, זה אחד הדברים שהיה הכי חסר לי, אוקיי? לא ספציפי Project Based Learning, הנושא הזה של שילוב בין תיאוריה לפרקטיקה, הנושא הזה של תרגול, של ללכת ולהריץ דברים ולתרגל אותם ולראות את כל הדברים האלה. ואם הייתי סטודנט היום, אני חושב שהייתי חווה את זה אחרת והייתי רואה את זה אחרת, ובטח הייתי מתרגל את זה הרבה יותר. וזהו. תודה על ההקשבה. אז אלעד הוא מעצב גרפי, וברך הוא מעצב גרפי, חוקר תקשורת, מרצה בתיאוריה של עיצוב גרפי, וברך הוא אדריכל, הוא מרצה בבית הספר לאדריכלות בצלאל, וגם חבר במרכז להוראת אומנות ועיצוב וראש המעבדה לפדגוגיה היברידית, ויש עוד, אבל אני אקצר, ויכולים לראות את השאר בתוכנית של הכנס, והם בעצם ידברו על איזושהי מערכת שבוחנת תנועת עיניים בקריאה, נכון? ובעצם להשוות את צורת הלמידה או הקריאה עם שימוש במערכת ובלי שימוש במערכת. פחות או יותר הם ידייקו את זה, אבל כך שיהיה לכם את הכיוון של מה אנחנו מדברים עכשיו. אז בעצם, אז תודה רבה, הצלחתם להתחבר? כן, תודה רבה. נתחיל אליי, שלום לכולם ותודה ש... אפשרתם לנו לדבר מולכם, וכיף לראות כך הרבה אנשים. אני ברק, ואני אדריכל, נכון, אבל ההכשרה הזאת של אדריכל פחות רלוונטית למה שאני הולך לדבר איתכם עכשיו, ואני גם מהמייסדים וחבר במרכז ההוראה של בצלאל, שזה כמו מרכז לקידום הוראה, שזה איזשהו מרכז שהוא על מחלקתי, אנחנו עובדים כל המחלקות לעיצוב, לאמנות, לארכיטקטורה, למלאכות בבצלאל. ועובדים על הפיתוח המקצועי שלנו כמרצים, כמו כל מרכז לקידום הוראה שאתם מכירים. לאחרונה פתחנו מין שלוחה מחקרית, שהיא המעבדה לפדגוגיה היברידית, שבה אנחנו פועלים בכל מיני צורות לקדם את המחקר האקדמי בנושא של הוראה ולמידה של אומניות ועיצוב. אחד מהמודלים שאנחנו עובדים היא לזהות סטודנטים מוכשרים, כמו אלעד, שמסיימים תארים מתקדמים אצלם, תארים שניים, במקרה הזה מהתואר השני תקשורת חזותית, תודה, שעושים פרויקטי גמר שיש להם רלוונטיות להוראה ולמידה. זאת אומרת שהם יכולים ללמד אותנו משהו על איך שאנחנו לומדים כמעצבים, או בכלל יכולים להיות בעלי עניין לקהילת החוקרים של הוראה ולמידה. ולכן מה שאתם תראו פה, זה לא מחקר, נגיד, קלאסי של מדעי הלמידה. הוא לא מתחיל משאלת מחקר, הוא מתחיל דווקא מתהליך עיצובי, מתהליך שנעשה בתוך הסטודיואים שלנו, בו מפותחת במקרה הזה איזושהי מערכת, ואז היא מגיעה למעבדה ואנחנו עושים לה מחקר משתמשים, ובמקרה הזה הוא מחקר פיילוט, כשאחרי המחקרי פיילוט האלה יכולים לקרות שני דברים, או שאנחנו מוצאים שיש בזה הרבה מאוד עניין, ואז אנחנו נגיש גרנט יותר גדול, נעשה מחקר יותר מעמיק וכו', או שאנחנו נלך להפיק של מסחור, כן? בהקשרים האלה אנחנו עוד מאוד נשמח לאימפוט שלכם, זאת אומרת, לשמוע מה דעתכם, במובן בהיבט המחקרי פה, ובהיבט של הפוטנציאל של העניין של המערכת הזאת, או של התובנות שיש לנו מתוך המערכת הזאת, למה שאתם עושים. אחרי ההצגה הזאת, או בסיום המושב הזה, אנחנו נעשה הדגמה של המערכת בחוץ,
זה לא שולחן עם באנר וכזה, כי אנחנו לא חברה מסחרית, זה שולחן בצד עם מחשב, פשוט תלת המחשב הזה, ולא מי שירצה יוכל לתנות את זה. אז אלעד, בבקשה. תודה רבה, ברק. אוקיי. אז בוקר טוב לכולם, שמח להיות חלק מהמושב המבוקש הזה בכנס. כמו שברק הציג אותי, קוראים לי אלעד. אני בוגר של האקדמיה לעיצוב אומנויות בצלאל בירושלים, של התואר השני בתקשורת חזותית. והיום אני אספר לכם על פרויקט שעיצבתי ופיתחתי במסגרת התואר, ושמו שורה חדשה. שורה חדשה היא פלטפורמה לקריאה דיגיטלית, שהממשק שלה הוא מבוסס על סריקה של תנועות העיניים, מעקב מבט, על ידי מצלמת רשת פשוטה. והמטרה שלי הייתה ליצור איזושהי חוויית קריאה ממסכים, חוויה אימרסיבית ותגובתית, שתעזור לאנשים כמוני שמתקשים לקרוא טקסטים ארוכים. אספר לכם יותר. אז כמו שהצגת את עצמנו, ברק ואלעד מאקדמיה בצלאל, אני... ביום יום אני אב לילדה, מעצב גרפי, מה שנקרא, תקשורת חזותית, זה כזה, לא ברור מה עובדים בזה. ויזם חברתי וגם מרצה לעיצוב גרפי. ונותן קצת רקע שממנו יצאתי לדרך. אנחנו נמצאים, ככל הנראה, בתקופה הכי אוריינית שהייתה אי פעם בהיסטוריה האנושית. יש יותר אנשים שיודעים קרוא וכתוב וקוראים ברמה היומית מכל תקופה אחרת בהיסטוריה, לפחות לפי מה שאנחנו יודעים. שזה טוב, נראה לי. אבל עם הזמן, ההתפתחויות הטכנולוגיות של המדיה, של הדרכים שבהם אנחנו צורכים מידע, מבינים דברים, הן משתנות מהר מאוד ומשנות את האופי של הקריאה. זאת אומרת, המקום שלה בחינוך, בתרבות, ביומיום של כולנו. אז עם ההתפתחות הזאת, אפשר לומר שאנחנו עוברים תהליך מלהיות חברה של קוראים וקורות, שרגילים לטקסטים, ללינאריות, אוקיי? לזמני קריאה ממושכים, לחברה של משתמשים ומשתמשות, שמצפים לשילוב מדיות, מצפים לאינטראקטיביות, למיידיות, תגובתיות. והמחקר שלי, אני נתקלתי בלא מעט מחקרים וסקרים, שניסו לבדוק באיזה מדיום עדיף לקרוא טקסטים, ספר או מסך. מה דעתכם? ספר, חד משמעית ספר. אז באמת המחקרים מצביעים תמיד על ספרים, אבל השאלה, למה? נייר יותר טוב ממסך? דיו יותר טוב מפיקסלים? אז תשובת עומק, אחרי שמסירים אינטרסים של מי עושה את הסקר, נגיד נתקלתי בסקר הזה לראשונה מחברת הנייר, הדפסת הנייר הגדולה באירופה. אז בסדר, חבר'ה? אבל... בפועל, כשנכנסים לזה, השאלה האמיתית היא שאלה של ציפיות, ציפיות מהמדיום. ספר הוא אובייקט שעוצב כדי לעשות דבר אחד ויחיד, להציג טקסט. הוא פותח במשך, לא יודע, מאות שנים, אולי אפילו אפשר לומר שיותר, והוא מעולה בזה, הוא מעולה במה שהוא עושה. הוא מציג טקסטים מצוין. אנחנו מצפים מהספרים שאנחנו קוראים, דברים אחרים שאנחנו יכולים לצפות, למשל, מהממשקים שאנחנו משתמשים בהם. המסכים שלנו, שהם גם נפוצים יותר מאי פעם, יודעים לגרות אותנו, להגיב לפעולות שלנו ולעשות הכל יותר מהר וקצר. קצת הפוך ממה שספר יודע לעשות. ואז גם לנו נהיה יותר קשה להעמיק בדבר אחד ויחיד במרחב הדיגיטלי. אפשר לראות את התהליך הזה דרך המאבק שמתחולל בין ספרים לבין מכשירי קריאה דיגיטליים, כמו קינדל. אז מצד אחד, זה נראה ששוק הספרים הדיגיטליים הוא בדרך להכריע את הקרב הזה עם עלייה עולמית מתמדת בכמות המשתמשים. זאת אומרת, עד 2027 אמורים להיות באמת כבר מעל מיליון משתמשים בספרים אלקטרוניים. אבל מצד שני, אם שואלים את הילדים הדיגיטליים, שחיים היום, אז המערכה כבר הוכרעה. זאת אומרת, אתם באותה דעה איתכם, מעדיפים לקרוא את הספרים שלהם מנייר. אבל העניין עם זה, בעיניי לפחות, שא' במלחמות אין מנצחים, וב' המלחמה הזאת היא אולי עבודה, אם חצי מקוראי העתיד לא ממש קוראים, ובאקלים הטכנולוגי הזה, למה שהם ירצו? מה בעצם יקרה לקריאה?
אז השאלה שהנחתה אותי בעיצוב של שורה חדשה, היא איך אפשר, אם אפשר, לרתום את הגורמים הדיגיטליים שעשויים לאתגר את חוויה של הקריאה, כדי לחזק אותה ואת היכולת של קוראים להתמקד ולהיות מושקעים בתוכה. אז הנחת עבודה שלי הייתה שאם יכל, הספר היה רוצה להיות פחות סטטי ואדיש כלפיי ולעזור לי כמה שהוא יכול כדי לקרוא אותו עד הסוף. ואם אני אתן לו כלים כמו שילוב בין מעקב מבט ליכולות של המסך, אז הספר יוכל לדעת איך ומה אני קורא, למשל, וכמו הרבה אפליקציות אחרות, לפעול כדי להשאיר אותי בתוכו. וככה נולדה הגרסה הנוכחית של שורה חדשה, ואני אשמח רגע להדגים לכם אותה עכשיו, מקווה שאני אצליח. אוקיי, רגע אחד. אוקיי, עכשיו אני בלי ידיים, פשוט התחלתי לקרוא, והטקסט זז במהירות תתתית, אבל הוא זז לפי תנועת המבט שלי. זאת אומרת, אם אני עכשיו אנסה לחזור אחורה, אז אני גם אוכל, אוקיי? ומעבר לקריאה עצמה, יש גם עניין של אוריינטציה, שאנחנו מאוד מכירים בספרים. כאן במרחב הדיגיטלי זו קצת אחרת. למשל, נראה לי כולם ראו סרטוני יוטיוב שמחולקים למין מקטעים כאלה, אז כאן הוספנו אפשרות של חלוקה לפרקים, שאני יכול לדלג בעזרת מין ציר זמן, שהוא גם מראה את ההתקדמות שלי. וחוץ מזה, אני יכול גם לדפדף אחורה וקדימה. בואו נראה אם אני מצליח. רגע. שנייה, נראה מה הולך איתי. הנה, הצלחתי. אוקיי? אז כל זאת ועוד, במסדרון הראשי, בסוף המושב, מי שירצה ותרצה לנסות, רגע אחזיר את המצגת, ואפסיק את המעקב עיניים. אבל קריאה היא באמת ככה ליניארית, או שזה משהו שאתה יכול אז אני אספר עוד על קריאה ממש תכף. מה שלמדתי על הקריאה. אוקיי. אז התהליך של העיצוב של הפלטפורמה הוא עבר דרך הרבה תהפוכות. זאת אומרת, בתחילת הפרויקט, הפרדיגמה שלי הייתה לבדוק איך נקודת המבט שלי במסך, זאת אומרת, זה שהמסך יכול לקרוא את נקודת המבט שלי עליו, זה לא אני המצאתי, אוקיי? יש לזה הרבה מאוד טכנולוגיות, הרבה מאוד גישות. רציתי להבין איך זה יבוא לידי ביטוי בפלטפורמת קריאה. זאת אומרת, לא רציתי שיופיע סמן שירדוף אחרי המבט שלי, אם מישהו פעם ניסה טכנולוגיה של מעקב עיניים והעביר איזה מסך שכל פעם לא עזב את העיניים שלו, זה קצת מטריד, זה כמו חרק שרודף אחריך. אז בדקתי בעצם מה יקרה אם המבט שלי יפעיל את הטקסט באופן ישיר, זאת אומרת בנקודה שבה אני מסתכל עליה, שהספר יאותת לי, אני רואה מה אתה קורא. אז ניסיתי את זה בכמה צורות, למשל כאן אפשר לראות בחלק הכחול איזשהו ניסיון ראשוני שהסמן של המבט מדגיש אותיות ספציפיות. בהמשך זה גם התפתח לאיזושהי הדגשה אזורית כזאת, מין כמו קטם של טקסט עבה בנקודה שבה המבט שלי נמצא. וסליחה, ובהמשך, אחרי הרבה ניסיונות, ניסיתי לקחת צעד אחורה. בעצם לשאול, מה אני עוד יכול להפעיל? מה עוד המבט שלי? איזה עוד תרומה הוא יכול לתת לתהליך של הקריאה? והחלטתי לנסות להפעיל גם את התנועה של הטקסט בעזרת המבט. זאת אומרת שהטקסט יסודר כשורה אחת ארוכה, שנע בעצם על פי קצב הקריאה של המשתמש שקורא אותו, של הקורא בעצם. אז ההחלטה הזאת הייתה מושפעת בעצם מעיקרון בחקר הקריאה שנתקלתי בו, והוא בעצם זה שבכל רגע נתון של קריאה, אנחנו עובדים עם פחות או יותר 20 תווים, שאנחנו רואים אותם בשדה הראייה שלנו, שאנחנו מאבדים אותם. זאת אומרת, ניסו בעזרת מעקב עיניים להשחיר או לצמצם את התווים שנמצאים ברדיוס הולך וגדל, וגילו שהרדיוס הזה של ה-20 תווים, אם חוצים אותו, הוא מתחיל להשפיע על מהירות הקריאה, על הבנת הנקרא ודברים כאלה. ואם רגע נפרט את זה, אז יש לנו בעצם במרכז שדה הראייה, זה
זווית של שתי מעלות במרכז שדה הראייה, שבמרחק של קריאת ספר אנחנו מזהים בערך 3-4 תווים, צורנית, קונקרטית, יכולים להגיד, זה צדיק, זה א', משני הצדדים של מרכז שדה הראייה אנחנו רואים בצורה פחות צורנית, אבל יכולים לזהות או לחזות מילים על פי הקשר והתאמה לצורה, לריווח, ובפריפריה של העיניים זה כבר ניחושים מושכלים שקורים ברמה הלא מודעת, בעיקר רואים רווחים, צורות כלליות, אבל מה המסר? המסר הוא שלא צריך לקרוא, לא צריך לראות מול העיניים את כל העמוד, כנראה שלא צריך את זה. והנה החלק שכן. ובכלל, עצם ההחלטה לסדר את הטקסט בשורה אחת, שזה דבר קצת שהיה מוזר להחליט, היא התחברה עם דווקא איזשהו בעיה שנתקלתי בה, וחוזרת ברוב לקויות הקריאה שלפחות אני חקרתי עליהן, וזה העניין של דילוגים בין שורות. זאת אומרת, אני בטוח שגם כאן שזה מעריך שאתם קהל קוראים יותר מיומן, בטח לא קורה בצורה נדירה שמאבדים את השורה, חוזרים אחרי השורה. וזה בגלל שזה באמת לא דבר טריוויאלי, זה דבר שאנחנו מתאמנים לעשות אותו באופן כללי קריאה. זה לא דבר שאנחנו הולדים איתו, אנחנו מתאמנים בזה, אנחנו די צולחים את זה. והעניין הזה של לעבור מסוף השורה הראשונה לקצה של השני של השורה הבאה, במין כזה כמו מדרגות חירום בניו יורק כזה, אז זה דבר לא טריוויאלי, זה מאמץ מאוד, א', מכני מאוד רציני, תחשבו כמה פעמים אנחנו עושים את התנועה הזאת בזמן שאנחנו קוראים. ויש לזה בתיאוריות של העיצוב, של הטיפוגרפיה, של הטקסט, המון המון דרכים להתמודד עם זה, אבל בסוף זה קורה לכולנו. ולמה זה קורה בעצם? בגלל שיש מגבלות לפורמט. דף מתחיל ונגמר באיזשהם גבולות, אוקיי? גם, לא יודע, שציירו ציורי מערות ועשו אירוגליפים, אז עשו שורות מאוד ארוכות, אבל אנחנו לא רואים את עצמנו הולכים ככה מול קירות, קוראים את העיתון, נכון? אבל בעצם במסכים אין לנו את המגבלה הזאת לפי תנועה. אי, תודה. אז ההחלטה הייתה מושפעת, סליחה, אני מתקדם. התוצר הסופי הוא בעצם שילוב של שלוש עקרונות מבחינת העיצוב. אחד, זה להפוך את הפסקאות לשורות. אנחנו יכולים להכיל אינסוף טקסט בתוך פריים אחד, אז למה שלא נפרק את הפסקה הזאת לשורה ארוכה שנוכל לגלול אותה, כמו שאנחנו גוללים דפי אינטרנט, רק לרוחב. זה מחייב אותנו להניע את הטקסט, והטקסט ינוע בהתאמה לקצב הקריאה של המשתמש. יש לנו מעקב מבט שיודע לראות איפה אני מסתכל, כמה מהר אני עובר, ולהפעיל לזה כל מיני מניפולציות של חיזוי, וככה למתן את התנועה או לסדר אותה. והעיקרון השלישי הוא העניין של ההדגשה. מחקרים שנעשו על השימוש שלנו באתרים ובדיגיטל, אז הם הראו שאנחנו הרבה פעמים משתמשים בסמן של העכבר בתור מין כזאת אצבע מקראית, אוקיי? ספוילר, האתרים יודעים איפה העכבר שלכם נמצא כשאתם גולשים בהם. אז הם ראו את המין תנועה הזאת שחופפת למיקום של הטקסט. אז הניסיון שלי היה בעצם להביע את הסמן הזה, לתת אותו למשתמשים בצורה שלא תסיח את דעתה מהטקסט עצמו, לשים אותו בעצם בתוך הטקסט. דרך זה יצרנו איזושהי אפקט של הדגשה, שהוא לא מתערב עם המיקומים של הטקסט בתוך הפסקה, הוא לא משנה, הוא לא מניע אותה יותר מדי, הוא רק נותן איזשהו בולד במקום שבו המבט נמצא. זהו, והתוצר הוא איזשהו אב טיפוס, שקיים היום כבר באינטרנט, אפשר להשתמש בו מכל מחשב נייד, ניתן לכם את הכתובת בסוף ההצעה. עכשיו אני אספר לכם בזמן שנשאר על הניסוי פיילוט שעשינו. אז בעצם המשכתי לפתח את הפרויקט אחרי סיום התואר במעבדה לחדשנות בבצלאל, יחד עם ברק, והתחלנו באיזשהו פיילוט של הערכה של היעילות של הפלטפורמה הזאת אל מול איך שאנחנו רגילים לקרוא ממסכים. אז היו לפיילוט שלוש מטרות. אחד, להשוות את הזמני קריאה בין שורה חדשה לבין קריאה מפסקה רגילה על גבי מסך. שתיים, זה להשוות את הבנת הנקרא בין שתי הפלטפורמות. והשלישי, זה לפענח קצת את חוויית המשתמש, מה אנשים חווים בפועל שהם משתמשים בפלטפורמה, מה מפריע להם, מה תומך בהם ולמה זה קורה. אז בפיילוט השתתפו 13 נבדקים, ענו על 24 שאלות סביב שני קטעי קריאה, ועברו רעיון חוויית משתמש, כל זה במשך משהו כמו 45 דקות פר נסיין או נסיינית. ואיך שהניסוי נראה,
אז בעצם כולו התנהל די באופן זהה על כל החלקים שלו. החלק הראשון והשני היו מורכבים מלקרוא פסקה, למדוד את המהירות של הקריאה של כל נסיין או נסיינית, ואחרי זה הנסיין ביצע שאלות הבנת הנקרא עם שלוש שאלות על מידע מתחילת, אמצע וסוף הפסקה שהוא קרא. בחלק השני בעצם עשינו את השוואת הביצועים בין שתי הפלטפורמות. חילקנו את הנבדקים לשתי קבוצות. שתי הקבוצות בעצם קראו את אותם קטעים, אבל בשתי הפלטפורמות לסירוגין, זאת אומרת, הקבוצה האדומה התחילה מלקרוא את הקטע, את הפסקה הראשונה בפורמט רגיל, אחרי זה עברה לשורה חדשה וכך הלאה. הקבוצה הכחולה עשתה גם לסירוגין רק הפוך. זאת אומרת, התחילה משורה חדשה, עברה לפורמט רגיל, פסקה שלישית בשורה חדשה וכך הלאה. הסיבה שעשינו את זה היא בעצם כדי לייצר מצב שבו נוכל להשוות בין הפורמטים. זאת אומרת, כל פסקה נקראה על ידי שתי הפורמטים בצורה שווה. יכולנו להשוות בין מהירות הקריאה והבנת הנקרא על אותן פסקאות, בלי שאף נסיין נצטרך לקרוא פעמיים את אותו קטע, כי אז הוא בטוח יבין יותר בפעם השנייה, או יקרא יותר מהר בפעם השנייה, שהוא קורא את אותו קטע, לא משנה מה הפלטפורמה. ומה שזה תראה לנו להמשך זה שגם כל הנסיינים קראו, השתמשו בשורה חדשה באותו היקף, כדי שנוכל לעשות להם רעיון חוויית משתמש רלוונטי על כמה שיותר נסיינים. והחלק השלישי היה מורכב משני שלבים. בהתחלה עשינו רעיון עם שאלות פתוחות, שנוסחו בצורה כמה שיותר ניטרלית, כדי להבין מה היה שם, מה הנסיין או הנסיינית חוו, איך זה תרם להם, מה הפריע להם, ניסינו לחסות את הכל. והחלק השני היה מורכב משאלות דירוג, עם ציר של בין 0, הציון הכי שלילי, לציון, ל-5, הציון הכי חיובי, שבו שאלנו שאלות עד כמה כאלה, על כל מיני דברים שעניינו אותנו, כל מיני אספקטים בחוויה של השימוש בשורה חדשה. ולגבי התוצאות, אז עלה שעל פניו, לפחות על פי המחקר פיילוט הזה, הביצועים בין שני הפורמטים יחסית זניחים, זאת אומרת, קוראים באותה מהירות ומבינים בערך באותה מידה, ללא הבדל ממשי בין שתי הפלטפורמות. זאת אומרת שלפחות לפי המחקר, שורה חדשה לא נופלת מאיך שאנחנו רגילים לקרוא. ולגבי החוויית משתמש, אז קיבלנו כל מיני אינדיקציות להבין שאנחנו בכיוון. זאת אומרת, הדירוג לא היה 5 כוכבים, אבל בהחלט מעל הממוצע. קיבלנו אישור להרבה בעיות וגם להרבה לתרומה של הרבה פיצ'רים שיש בתוך שורה חדשה. זהו, ולגבי העתיד, אז כמובן שקודם כל היינו רוצים לכוון את הפלטפורמה לשימוש חינוכי ואו טיפולי בתחום הקריאה והלמידה, בהוראה מותאמת, מה שנקרא פעם עוד הוראה מתקנת, אבל לא רק. בהמשך אנחנו רואים גם את הערך שלה בלייצר את איזשהו רובד של אינטראקציה עם מכשירים ניידים. למשל, כדי לראות את הפריוויו הזה של ההודעת וואטסאפ שלך בלי שתצטרך לפתוח את הטלפון או להשתמש בידיים, רק כזה דרך העיניים. ובאופן כללי, אנחנו רואים את המקום המרכזי והמלא של שורה חדשה בתור איזשהו כלי ליצירת חוויות קריאה רב-ממדיות, משהו שיכול לחבר את הקורא, היליד הדיגיטלי, לטקסט, לתוכן שעומד מאחוריו, בתוך תוכו של המרחב הדיגיטלי. וזהו, אנחנו נשמח להזמין אתכם להדגמה, שנסו את זה בעצמכם, כאן מחוץ למסדרון של הכיתות, במסדרון הראשי, ממש מעבר לפינה. וזהו, תודה רבה על ההקשבה, נשמח לשאלות. אז עכשיו ההרצאה האחרונה של דוקטור מיכל שודה. שאלות יהיו בסוף, אני יודעת שיש שאלות בוערות, אבל אין מה לעשות, אחרת לא ניתן את הזמן לכולם, ואנחנו רוצים קודם כל את הזמן למי שהכין והכין את ההרצאות. אז מיכל היא חברת סגל ביחידה להוראה ולמידה באוניברסיטה העברית, והיא מלמדת קורסים במדעי התנהגות וסטטיסטיקה גם באוניברסיטה העברית וגם בבן גוריון. היא עוסקת בפיתוח מוטיבציה ובשילוב של למידה דיגיטלית בהוראה אקדמית, והיום היא תדבר על קורס שהם פיתחו בעצם ללמד אותנו איך לשלב למידה דיגיטלית, קורס מקוון שהוא כבר זמין בקמפוס היום?
מאתמול, מאתמול עלייה לאוויר. אז תעשי גוגל קמפוס אייל, ואם את לא מוצאת, תבוא אליי בסוף. זה האדקס הישראלי. אוקיי, אני חייבת להגיד, אני עושה את זה מיליון שנה, ואני כל פעם מתרגשת מחדש לפגוש אתכם. אני מהבוקר חושבת על הפער הזה, שאנחנו, מי שעוסק בקידום הוראה, בהוראה ולמידה, נמצאים בעולמות של AI ושל מעקב עיניים וטכנולוגיות חדשות, ואיפה נמצא הסגל שלנו, שהוא בפער גדול לדברים שהיו טכנולוגיות חדשות לפני 20 שנה ועדיין לא מוטמע, ואני עוסקת בעצם בניסיון לצמצם את הפער הזה. אז ככה נתחיל מהשורה התחתונה, הקורס הזה שעלה אתמול לאוויר, שזה כתובתו וגם בשקף האחרון תוצג כתובתו מחדש, זה קורס שלומדים בו איך להפיק סרטוני למידה בהפקה עצמית באמצעים ביתיים, הוא מיועד קודם כל למרצים בהשכלה גבוהה. אני אתחיל ברקע, נציג את הקורס כולל דוגמאות מקורסים שנעשו בדרך הזאת, אני אדבר על המעבר ממצגת לסרטון שהוא מעבר לא טריוויאלי שצריך ללמד פה כמה דברים. עשינו פיילוט, אז יש לנו כמה חששות של מרצים ולמה בכל זאת זה כדאי. אני אדבר על פורמטים אפשריים ללמידת הקורס במוסדות להשכלה גבוהה, ובסוף נגיע לשיא לכישורים שימושיים. אוקיי, אז קצת רקע. בשנים האחרונות הוקדשו הרבה מאוד מאמצים לפיתוח הוראה אסינכרונית במוסדות להשכלה גבוהה, והושקע בזה לא מעט, כסף. נבנו אולפנים חדשים, נרכש ציוד יקר, ופותחו כמה קורסים מאוד, מאוד יפים, חלקם מצוינים, וזה נותן מענה בעיקר לקורסי ענק, שזה אין לנו לפעמים אולמות לאלף איש שבאים מכל רחבי הארץ, אבל להפקה המקצועית יש מגבלות, והמגבלה הראשונה, כפי שאנחנו יודעים, זה עלות. קורס אקדמי יכול להגיע למאות אלפי שקלים. מהות הקורס האקדמי הוא שהוא צריך להתעדכן בתכנים שלו. גם אם התוכן לא צריך להתעדכן, המראה מתיישן. יש לי קורס שהעליתי לפני 5 שנים. אני מתחילה להרגיש אי נוחות לגבי התכנים, הכל שם נכון, אבל הדגשים השתנו, והייתי רוצה לשים שם דברים קצת אחרים ולהוריד דברים אחרים, וקיבלתי פידבק מקולגה שאומר לי, הגרפיקה מיושנת, ותאמינו לי שהעליתי את זה, זה היה state of the art. עכשיו, הנקודה המרכזית בעיניי זה שאם אנחנו רוצים לפתח מיומנות של סגל, שבזה אני עוסקת, זה צריך להתאים לדרך שבה הם עובדים לתרבות. השינוי צריך להיות אינקרמנטלי, לא מהפכני. גם אם הוא חלק ממהפכה גדולה, אני צריכה לשאול את עצמי, איך מרצה רגיל לעבוד על קורס? הוא רגיל לשבת מול מצגת פאורפוינט ולעשות אותה, אם אני שולחת אותו עכשיו, לעבוד עם צוותי הפקה ועם צילום באולפנים ועם 1,000 הגעות, אני עושה משהו שהוא לא מורגל אליו, שזה לא חלק מהתרבות. וזה קצת כמו שכותבים ספר בישול, שף כותב ספר בישול, אז הוא לא יכול לצאת מנקודת הנחה שלכל בן אדם יש את הציוד הכי חדיש ומקצועי במטבח שלו ושני סושפים. הוא צריך להתאים את זה למטבח הביתי. וזמן הפיתוח של קורס כזה שנעשה בהפקה מקצועית הוא מאוד מאוד ארוך, ולכן מההתחלה כשאני עשיתי את זה שאלתי את עצמי האם אפשר לעשות סקיילינג אפ לדבר הזה. והגעתי למסקנה, ולא רק אני הגעתי למסקנה, גם המוסדות הגיעו למסקנה שלא לא ממש, ולכאורה נמצא פתרון. יש לנו בהרבה מאוד מוסדות מצלמות שמצלמות את השיעורים בכיתות, וכך המרצה לא מתאמץ בכלל, אין שום עבודת פיתוח, ולסטודנטים יש הוראה אסינכרונית. והשאלה, האם זה פתרון מספק, ואנחנו יודעים שלא. החוויה שיש פה בתמונה הזאת היא פייק, היא לא, זה לא מה שסטודנטים רואים כשהם לומדים קורס כזה, זה יותר דומה לדבר הזה, שזה לא תמונה מחמיאה.
יש הרבה הפוגות באודיו, משום שרק המרצה מחובר למיקרופון, הסטודנטים לא מחוברים, ודווקא בקורס הכי עירני ומעורב שסטודנטים מדברים, זה נשמע עם קטיעות וזה מאוד מקשה על, על ההבנה. והאורך, סטודנט עבר 44 דקות בצפייה והוא רואה שנשארו לו עוד שעתיים, זה מייאש, וזה המוטיבציה שלי לעשות את מה שאני הולכת להראות לכם, הייתה שאני לא רוצה שהסטודנטים שלי ילמדו בחוויית למידה כל כך, כל כך גרועה. כמובן שיש אפשרות גם לקחת את הסרטונים האלה ואחר כך לנקות אותם ולערוך אותם, אבל גם זה מצריך עבודה, ועושים את זה אצלנו, אבל גם זה מצריך עבודה ועלות וכו'. אז מטרות הקורס היא קודם כל ללמד מרצים איך להפיק סרטוני למידה באמצעים פשוטים וזמינים להם, להשתמש בהם, כי זה לא מספיק להעלות סרטון, צריך לעשות אותו עם התרגול המתאים, שזה יהיה נכון להוראה אקדמית, ובעיקר בעיקר לייצר חוויית למידה טובה לסטודנטים בלמידה הסינכרונית. עכשיו האמצעים, גם האמצעים שבהם שאני מלמדת בקורס הזה, וגם האמצעים שהקורס שאתם, אם תכנסו אליו לקמפוס, הוא כמעט כולו, כחוץ ממש ההתחלה, זה נעשה באותם אמצעים האלה, בפאורפוינט, אצלי בדירה, עם קצת צילומי זום, עם מצלמת ווב פשוטה, אלה הם האמצעים. זה מתחיל מהדברים הכי בסיסיים של איך לארגן את עמדת העבודה בבית, איך לבנות מצגות אקדמיות שמיועדות להפוך לסרטון, אני אדבר על זה עוד אחר כך, איך להשתמש בכל מיני אמצעים שקיימים בפאורפוינט כדי לייצר תנועה במצגת, איך לצלם צילום בזום, למשל לפתיחת כל שבוע, ולהוריד ממנו את מה שצריך להוריד בהתחלה ובסוף, מה לא לעשות, וקצת תיאוריה וממצאי מחקר. שוב, זה, התיאוריה וממצאי המחקר זה א' במידה, וב' באופן שמשרת את הפרקטיקה. זאת אומרת, תמיד יהיה ברור ההיבט הפרקטי של העניין. עכשיו, נניח שמרצה לקח את הקורס ועשה, הכין סרטוני למידה על הקורס שלו, איך זה נראה? אני בחרתי בכוונה דווקא דוגמאות לא מהמושלמות, שעשיתי עוד ב-2020 ויש בהם איזה קטיעה, כי אתם תראו שבקורס שעלה לקמפוס IL הוא כבר השתפרתי, כן? אבל עשיתי אותו מאוד במהירות, זה היה בדיוק תקופת הקורונה, ואני חושבת שמרצים אין להם הרבה זמן, והם יעשו את זה גם במהירות. אז אני רוצה שתראו משהו ריאלי שאפשר להשיג אותו, ודרך אגב סטודנטים מתים על זה, זאת אומרת, אז הדוגמה הראשונה זה מקורס מבוא לסטטיסטיקה. זה מה שנקרא, מה שאילנה קרא לו Worked Example, אני מראה איך מחשבים רווח סמך. יש פה שימוש בהנפשות, חיצים, מסגרות, בואו נראה. אז אני קוראת בשאלה, ואני רואה שאת המרכיב הזה, השונות הייתה 10 בריבוע. איפה אני אכניס את המספר הזה במוסחה? אז כמובן, כאן, הסטיגמה שלי היא 10. אוקיי. עוד... תראי, רואים אותי, אני עושה סרטון פתיחה לכל שבוע, גם יש איזושהי בעיה שאת מצלמת את עצמך, זה לא יכול להחזיק שנים כי המראה שלך יתיישן וכו', אז זה אני מקליטה באותו, סליחה, אולי כדאי, אבא שלי היה לו תעודת זהות מגיל 18 והיה כתוב אז מבנה גוף תמיר והוא שמר את זה עד גיל 60. אז לא, תראי, אז גם על זה מדברים בקורס, על איפה ובאיזה מינונים ואיפה. לפעמים יש הפוגות שנכנסת ומדברת, אבל לא בכל שקף ושקף ולא בפינה ימנית, באופן קבוע צריך לראות את המרצה, זה מסיח את הדעת, אז זו שאלה מצוינת. אז בואו נראה עוד דוגמה ממבוא לסטטיסטיקה, טבלה, אם תשמעו שם אפילו איזושהי קטיעה שהחלטתי שלא שווה בגללה להקליט מחדש. יש שם דוגמה לשימוש בצייר שאני משתמשת הרבה ובמסגרות שזזות בעזרת מעברים. בואו נראה. מה שבמסגרת שמסומנת כאן, אז הנוסחה
הזאת, כן, זאת כולה מבוטאת כאן על ידי המסגרת הזאת, והנוסחה שמתחתיה מבוטאת כאן. P שווה ל-P, P חיתוך A, שזה כמו חיתוך B, ועוד P, P חיתוך A משלים. אוקיי. התחום השני שלי שבו אני מלמדת, התנהגות ארגונית מיקרו. אז בואו נראה את הדבר הכי פשוט, סימון מסגרת על תרשים, התניה קלאסית. זהו תרשים הניסוי של פבלוב. כאן רואים את הכלב. שימו לב שיש לו בפה משאבה ששואבת את הריר, כמו שק שנמצא לרופא שיניים. עכשיו, מה שקורה זה שמרצה מרצה בכיתה, הוא הרבה פעמים מראה או מראה בגוף על מה להסתכל במצגת. הדבר הזה לא עובר בהוראה סינכרונית, וצריך להשתמש באמצעים אחרים להראות איפה, להראות ללומדים איפה להסתכל. בואו נראה עוד דוגמה. עכשיו, מה יקרה? אם תמונה כזאת תוצמד לנוזל כניסה כלשהו, האם נרגיש חיבה לנוזל הכניסה? ומה היה קורה אם אותו נוזל כביסה היה מגיע עם התמונה הזאת? אכן, משתמשים בהתניה קלאסית לא מעט בפרסום. אוקיי, אז המעבר ממצגת שמוצגת בכיתה לסרטון הוא לא מעבר טריוויאלי, וצריך ללמוד איך לעשות את זה. צריך להשתמש הרבה בתמונות ובתרשימים. אם למשל ניקח את המצגות שראינו היום, אז רק המצגת האחרונה אל אלעד, של אלעד היה אפשר להעביר אותה כמו שהיא לסרטון. רוב המצגות האקדמיות לא מתאימות כפי שהן, וצריך לעשות איזה שינויים. אז אחד זה תמונות ותרשימים. השני, להשתמש בהנפשות, במעברים, בפונקציית הצייר כדי ליצור איזושהי תנועה. לא התכוונתי ל... אוקיי. להפחית טקסט, יש במצגות אקדמיות, יש לנו נטייה לכלול המון טקסט שמלווה טקסט דבור וצריך להפחית אותו, לסמן ללומדים איפה להסתכל, ראינו את זה, לשלב באופן נכון צילומים של פנים מדברות, לשמש בשפה דבורה מתאימה, יש על זה הרבה מחקר, אם אני צריכה להגיד במשפט אחד, אז לא להקריא, אלא לנהל דיאלוג, לשאול שאלות למרות שאין קהל שעונה. לחלק באופן נכון לסרטונים. הספרות אומרת שזה צריך להיות bite size ושזה צריך להיות נושא אחד. אבל מה זה bite size? אם זה 20 שניות או 10 דקות או 15 דקות, על זה אפשר להתווכח, וזה מאוד מאוד תלוי בהרבה מאוד דברים, גם בקהל, גם בזה, בכמה סרטונים אני רוצה לעלות למודל. גם מה זה נושא אחד, יש תיאוריה באישיות שנקראת הביג פייב, תיאוריה מאוד ידועה, היא כוללת חמישה מימדי אישיות. האם להסביר את חמשת מימדי האישיות האלה בסרטון אחד, או לעשות חמישה סרטונים כל אחד למימד? אני בחרתי לשים את כולם יחד בסרטון אחד, כי אני חושבת שיש לזה ערך קוגניטיבי שהם מבינים שהכל שייך לתיאוריה אחת, וגם לא רציתי להעלות עשרות סרטונים. אז כל השיקולים האלה, ועוד הרבה הרבה דברים אחרים, אבל זה נותן איזו תמונה בסיסית של מה שעושים. אם אני צריכה להציג את המעבר, אז ככה נראתה מצגת שלי לפני שהכנתי אותה, שהיא תתאים להיות סרטון. זה היקף בערך של חצי שיעור, וככה נראתה מצגת באותו היקף, כשהיא מוכנה להפוך לסרטון. ויש הרבה דברים שלא רואים פה, כמו את התנועה, אבל מה שכן רואים זה הרבה יותר תמונות ותרשימים, פחות טקסט, אם כי יש טקסט, ויותר שקפים, שגם מייצרים תנועה. עשינו כבר פיילוטים, אפילו שני פיילוטים של במהלך הפיתוח, אז מהם החששות הבולטים של מרצים? אני מדברת על מרצים ש... שוקלים להעביר קורס שלם, לעשות אותו בגרסה אסינכרונית, לא על סרטון אחד או שניים, או איזשהו חלק טכני שמחליטים ללמד אותו כסרטון, שזה גם דבר שאפשר ללמד אותו בקורס, אבל פה היו פחות חששות פשוט. החששות לעשות את, באמת את, את הדבר המלא, הם קודם כל, מה אתם חושבים שהחשש הכי גדול? בואו נשאל אתכם. מלא זמן, זה אחד מהם.
בדיוק, אוקיי. אז החשש הכי גדול זה שיוריד את הנוכחות בכיתה. החשש השני זה שתהיה למידה לא אפקטיבית. הסטודנטים ילמדו, יריצו את זה על 2.5 ויעשו דברים אחרים, והם לא יבינו אפילו שהם לא קולטים. והחשש השלישי, בכל זאת, כמו שראיתם במעבר הזה מהמצגת שהועברה בכיתה למצגת הזה, יש הרבה זמן עבודה, אי אפשר להגיד שזה טיימלס. אז אני רוצה להגיד על שלושת הדברים האלה, מבחינת הנוכחות, זה תורם מאוד לסטודנטים שמגיעים, וגם לסטודנטים שלא מגיעים, אבל לומדים מאוד ברצינות ובעקביות, להם זה באמת הכי תורם. ומניסיוני, בהרבה שנים של הוראה, מי שרוצה לעשות מינימום של מאמץ ורק לעבור את הקורס, ימצא בכל פורמט הוראה את הדרך לעשות את זה. וזה לא יעזור אם אני אכריח אותו לבוא לכיתה. זאת השקפתי בכל אופן. לגבי למידה לא אפקטיבית או בתנאים לא מתאימים, קודם כל זה נכון. גם אנחנו לא מורגלים ללמוד באופן אסינכרוני. ואני יכולה לתת פה איזושהי דוגמה קטנה. אני רוצה שסטודנטים יראו את סרטון מספר 1 ואז יעשו את השאלה בתרגיל. ואז הם יהיו מוכנים יותר לצפות בסרטון מספר 2. זה מה שנכון לעשות פדגוגית. ואפשר לעשות את זה כשלומדים אסינכרונית הרבה יותר מאשר בכיתה, שזמן ההוראה הוא יקר. אבל זה לא מה שסטודנטים עושים. סטודנטים רואים קודם כל את כל ההרצאות בקורס, ורק אז פותחים את התרגיל. למה? כי זה מה שהם רגילים לו. וצריך איזשהו חינוך מחדש להגיד להם איך לעבוד עם החומרים האלה. ולגבי זמן הפיתוח, באמת כל אחד צריך לעשות את השיקולים שלו, האם זה שווה את המאמץ, לא לכולם זה שווה, זה ברור לי. אני יכולה להגיד שיש עוד יתרונות. האווירה בכיתה מאוד מושפעת לטובה, כי נמצאים בכיתה, אם עושים קורס מלא שהוא גם מועבר בגרסה הסינכרונית, נמצאים בכיתה רק מי שרוצה להיות שם. וזה שיעורים של באמת הם עולים לרמות אחרות. וסביעות הרצון של כל הסטודנטים, גם אלה שלומדים בבית וגם אלה שלומדים בכיתה, מאוד עולה. קל לתאם עם עוזרי הוראה, הם לא צריכים לשבת אצלנו בכיתה לראות איך לימדנו. יש הרבה תרומה לסטודנטים שנדרים, היו רוצים להיות, אבל יש להם סיבות מוצדקות להיעדרות, כמו מילואים. קיבלתי הרבה תגובות על הדבר הזה. זה עוזר מאוד להתמודד עם הטרוגניות. בכיתה אנחנו מלמדים בקצב אמצע, לחלק מהלומדים זה יהיה מהיר מדי, לאחרים ישתעממו וזה יהיה להם איטי מדי, וזה טוב. זה עוזר לשמור על רצף למידה אם יש ביטולים בלתי צפויים, לא צריך למצוא יום להשלים. וקלות העדכון, זה יש לי פסקול מוקלט על כל שקף, אני מגיעה למסקנה שאת התיאוריה הזאת אני מורידה, ואני שמה במקום, אני תופרת את זה מחדש. עשיתי את זה השנה בגלל קיצור הסמסטר, וזה באמת היה קל. עכשיו, אם אתם חושבים שהקורס יכול להתאים למרצים אצלכם, אז קודם כל אפשר להפיץ את הקישור שמיד אני אראה אותו, לעודד אותם ללמוד את זה בעצמם, זה לגמרי stand alone. ובהחלט אפשר ללמוד את כל התורה, זה 3 שעות, הקורס לוקח 3 או 4 שעות ללמוד את כל התורה, זה קורס קצר. אבל לפחות אצלנו באוניברסיטה העברית, כשאנחנו מפיצים למרצים קישור, הם לא נכנסים, אנחנו צריכים לייצר איזושהי מסגרת, וזה מה שאנחנו נעשה אצלנו, נפתח במפגש זום קצר, להתנאה, נגיד לכולם להיכנס לקישור וניתן לזה 10 או 12 ימים, עדיין לא החלטנו. וזה גם דרך אגב תוצר של הפיילוט שעשינו. במהלך הזה ניתן להם איזה הגשת ביניים של סטורי בורד ונענה לשאלותיהם. ובסוף נעשה מפגש סיכום שבהם הם יציגו את התוצרים, יקבלו משוב כמו מיקרו טיצ'ינג כזה, וננתח באמת לפי המושגים שנלמדו. זהו, זה הקישור לקורס, והוא נקרא פיתוח סרטונים להוראה אקדמית, תיאוריה ופרקטיקה. אלה הפרטים שלי. אני התחייבתי בקורס שאני עונה תוך 7 ימי עסקים, אבל בדרך כלל אני עונה הרבה לפני. אז זהו, תודה רבה לכם.